אוקיי, היום אני אסביר איך לשלוח תמונות וזה. קודם כל, שאתם נכנסים בקודם, יש פה זה, אתם לוחצים פה בראשון, לוחצים, אחרי זה נפתח לכם האתר הזה של הגוגל פלוס. ויש לכם פה כמה זה, אתם או לוחצים על תמונות או וידאו. אני מעדיפה על וידאו. אחרי זה אתם מקלידים את הסרטון, נגיד 29, כן? רגע. שכונה, פרק 38, ואחרי זה אתם לוחצים על לסף וידאו. אחרי זה אתם לוחצים על לשתף. אוקיי? זהו, הנה. וזה מה... הנה, וזה נותן לכם. טוב, ביי יוטיוב.